חכם בשעה שישי. אבל התוספות אומר לו, סעודה אחרת, תגמור לאכול בשרי, ומנקה שולחן, שרצח שיניים, סעודה אחרת. חמש דקות אחר כך. אז אבל הרי מה כותב? שעה. שעה זה חומרה על המיד אחר כך. מיד אחר כך, טוב, שעה. ככה יהודים והולנד, שעה. היקים, שלוש שעות. זה שיטת הרמה. אבל הם מחמירים. ומלא לא צריך לאכול כל היום. לא שהם בונים את זה מסעודה לסעודה. כי מסעודה לסעודה זה רק שש שעות. ככה הוכרע בריף, הרמב״ם. אבל זה הרמה. וקום שעה, שלוש שעות. ממילא לא לאכול כל היום. זה התנהגות לא טובה לאכול כל היום. יקים מסודרים. כן ירבו שנעשה כולנו. שבע, ארוחת בוקר. עשר, משהו קטן. אחת, ארוחת צהריים. ארבע, משהו קטן. שבע, ארוחת ערב. עשר, משהו קטן. ולא לעלות לרגל כל שתי דקות איפה שמוכרים דברים. רק בעשר, בארבע, ושוב בעשר. אבל מי ששומר שלוש שעות, גם בשר. ומי ששומר שש שעות, גם עוף. אף על פי שבין עוף לעוף בחלב זה מדרבנן. בשר בחלב זה מדרבנן, לאכול יחד. עוף בחלב זה מדרבנן. יש שלוש שיטות. עוף בחלב מדרבנן, עוף בחלב מדרבנן, עוף בחלב מותר. וכתוב בגמרא, אחד הלך למקום, חזר, מזועזע, אוכלים עופים בחלב. ודאי, במקום של יוסי הגלילי, שככה פסק, כן, לא פסק. אנחנו פוסקים מדרבנן. לפי זה, יש סברה להקל יותר בהמתנה. אבל אין מנהג כזה. זה מנהג טעות. שש זה שש. מנהג הטעות התפשט בהרבה מקומות. גם אשכנזים, גם ספרדים, גם תימנים, אין לזה מקום. צריך שש שעות. האם שש או חמש וחצי? רובו ככולו. מאירי כשש שעות. אבל אופן פשוט, שש שעות. אלא אם כן, יש פוסקים שפסקו, שאפשר גם חמש ומשהו. אין כל השיטות האלה, ועוד שיטות, שזה שש שעות זמניות ולא זמניות, שלוש זמניות, בספר פירוש על קיצור שולחן ערוך, הלכות בשר וחלב, שם רשימת כל השיטות. כן. מה? נחשב יקי, מי שאבא שלו יקי. אף על פי שגם מי שלא אבא יקי, הוא יכול להיות יקי ולהתגייר, להיות יקי, הכוונה להיות מסודר, ולא בלגן. אבל זה לא עוזר לגבי זה. מה? איך? יקי זה גרמניה, עולי גרמניה ואוסטריה, ימח שמם. לא של העולים, אלא של המדינות. טוב. ושאומרים, האוסטרים עוד יותר אנטישמים מהגרמנים. חושב שאייכמן היה אוסטרי.
לא ידוע, אבל זה ככה. בהתחלת קום המדינה היו סרטים בגרמנית. כי אנשים, זה השפה שלהם. זה הוחרם. היישוב לא סבל. אז קראו לזה סרטים אוסטרים. האוסטרים זה בסדר. אנשים לא ידעו שאוסטרים עוד יותר. היטלר כבש את אוסטריה, אבל האוסטרים היו שבעי רצון. אנשלוס. עד כאן רמזור אדום במשך 5 דקות ואין מכוניות אוכל לעבור. ודאי שלא. לא פלוג. חוקי המדינה הם חוקי התורה. אם הם לא סותרים את התורה. יש תשובה של הרב שמואל דוד מונק, בעל שוט פעת סדחה, שלעומתו נטורי קרתא ציונים. והוא שואל, האם צריך לחזור, לעצור ברמזור אדום? הרי זה חוקי מדינת הכופרים. לא חוקי מדינת הכופרים, איננו מתחשבים, איננו מתחשבים. ובחוק עושה יבן לנו בדרך התויר נילה רחב כשם שמיים. מכירים? לא. הקיצור, הוא מביא מהחתם סופר שאם הדינה דמלכות הדינה הוא לטובת האזרחים, הוא מחייב לכל הדעות. הרי חייבים להיות רמזורים, חייבים, אחרת יהיו תאונות. אכן גם הוא פוסק שצריך להקשיב לרמזורים, שבזה אומרים דינה למחרות הדינה. הייתי, מה היה? כשהייתי גר בגליל בקיבוץ לוי, דואר מהגליל תחתון, הייתי נותן שיעורים פעם בשבוע במכון מאיר חיפה. זה נגיד לא רחוק. והוא היה גר בחיפה, הוא שלח לי מכתב חריף. למה אני מתיר שחייה מעורבת בקיבוץ? אמרתי, לא מתיר. אלא מה אני אעשה? אתן להם מכות? אמרתי שזה אסור. יותר מזה אני לא יכול לעשות. הייתי שיעורים שזה אסור. סידרו שעה נפרדת בשבוע. בנים בנות. ועם הזמן זה גדל. בסוף, כמעט כולם שרפו נפרד. אישה כזאת, אנטי דתית חריפה, אמרה לי, אני הולכת לשחות נפרד, אבל לא בגלל ההלכות שלך, אלא סתם, זה לא צנוע. באתי לשיעור, היה שיעור של הרב סיודה, של אנשים מבוגרים וזה, רבנים. אמרו לי, החבר'ה, איך אתה בקיבוץ? ששוחים מעורב. אמרתי, מה אני אעשה? מה אני אעשה? תגיד, אם זה ככה, אני עוזב. ואם הם אוכלים תרד בחדר אוכל, היית נשאר? שאלתי הרב סודה. הוא אמר, תשאל אותם, איך אתם מסבירים שאתם אנשים כל כך אידיאליסטים עושים דבר שאינו מתאים לצניות הישראלית? זה הסגנון של הרב סודה. וזה פעל.
טוב, נחזור לנושא, אור אדום, אפשר להקפיד. יש רכבים, אין רכבים, לא פלוג. בשפה כללית, עיקרון ההכללה. והרבה אנשים נהרגו בגלל החוכמות האלה. אין רכבים, פתאום יש רכב, כן רכב. הכללים האלה הם כללים בינלאומיים שנחקרו עד תום במדינות העולם. אם היו רוצים שתוכל לחצות, היו עושים בלילה מהבהב. הם יודעים מה זה מהבהב. אז הם עשו ככה, הם עשו ככה. אגב, אם בארץ לא נלך על פי החוקים, חוקי התחבורה הבינלאומיים, נזרק מהארגון הבינלאומי של כללי התחבורה או משהו כזה. הדברים האלה נחקרו, הם יודעים מה זה אור מהבהב. אור מהבהב, אתה יכול לעבור, אבל תיזהר. אם זה אדום, זה אדום. מי זה בא מאדום? חמוץ בגדים מבוצרה. טוב, הקיצור, אדום. כן. מה, מנהג המקום מה? מנהג המקום זה פועל אם זה לא נגד הלכה. אבל כתוב בירושלמי, מנהג עוקר הלכה. אנשים אוהבים את הירושלמי הזה. לא, הכוונה, יש מחלוקת הפוסקים. ועל פי כללי הלכה, צריך לפסוק כמו א', אבל נהוג כמו ב', ב', אבל גם ב' זה הלכה. נהוג כך, מה זה כללי הפוסקים? הרוב, צריך ללכת אחרי הרוב, אבל אנשים נהגו, תן לעשות. זה הכוונה. רוב הפוסקים אומרים שנשים צריכות להתפלל שתי תפילות. מיעוט הפוסקים, כמה בקשה אחת ליום. אבל רוב הנשים נוהגות רק בקשה אחת ליום. גם אי אפשר להתווכח איתן, כי אל תרבה שיחה. אני רוצה לשאול. יש מדינות שרמזור אדום, אם זה רמזור אנשים שמפריעים, יש מדינות ש... יש חוק אחר בכל מדינות המלך אחשוורוש. אבל פה זה לא ככה. אז אנא לא להתחכם. יש אומרים, האם בשבת? אמר המרדכי אליהו, שבת עוד יותר. כי אם הוא נוסע בשבת, אז הוא חוטא, הוא פושע. צריך להיזהר. הוא גם על העלול לנסוע כמו משוגע. צריך להיזהר עוד יותר. למה עם הרכבת הקלה, יש שם רמזור של מעבר חצייה, ויש מקומות ברכבת הקלה שאתה יכול ללכת במדרחוב שם ולעבור חופשי בלי שום רמזור. אתה שואל האם מותר לעבור לא ברמזור וכו'. גם כשיש רמזור אדום ברכבת הקלה, לפעמים אתה רואה שאין שום רכבת, זה לא יכול להגיע. איפה שיש רמזור, אסור לחצות לא ברמזור. בשביל זה שמו רמזור. ומכל החוכמות האלה, נפצעו הרבה אנשים. חוצים ברמזור. אבל זה ביטול תורה, שאתה נעשה עוד ככה. שילמד מסכת בעל פה ו... טוב. האמן, אין כבר שפתות, שיש בה, נגיד, נידה חצר, שיש בה רמזור, נכון. אם יש כפתור, תלחץ על הכפתור, מה הבעיה? טוב, ומה נעשה? חכה שגוי ילחץ על הכפתור. הוא מעשה ברב גדול שנסע על אופנוע ברחוב. איך זה נקרא? איפה שיש ישיבת מרכז הרב? חוב הרב ציודה זה נקרא. ציודה. והיה משהו, לא יודע מה הוא עושה, משהו בלתי חוקי. עצר אותו שוטר, נתן לו דוח, בדיוק עבר הרב ציודה. אמר התלמיד, הרב, תגיד לו. אמר הרב ציודה, תן לו דוח.
תלגלה. ומי זה התלמיד הזה? הרב צוקרמן. איך אתה יודע? אתה יודע יותר מדי דברים. זה הרב צוקרמן. זה הרב צוקרמן של התלמיד צעיר. הוא נוסע באופנוע עד לנתניה לתת שיעורים. מסירות נפש. אחר כך אופנוע עם סירה. זה כבר יותר יציב לזה. מדוע אנשים מבחות שעשני כרצונו ולא שלא עשני גבר? שלוש שיטות. שיטת הרב קוק קיים בסידורו התוריה, שהאיש הוא פחות כרצון השם מאשר האישה. האיש יש לו תכונות גבריות, אבל האישה יותר אלוקית. ולכן האיש רק מברך על מה שהוא לא, והיא מברכת על מה שהיא כן. מברך על מה שכן היא יותר כרצון השם מאשר האיש. כמבואר בנשיאות, אנא מכל אדם נשוי לקחת את זה לליבו. שיטה של הרב ציודה בשיחות הרב ציודה, ברכה זה לפי ההרגשה, זה רגש, זה לא שכל. פסחים ממחת ממתת עמוד ב', בעולם הזה על הטוב הטוב מיטיב, על הרע לא היה נמת. בעולם הבא גם על הרע הטוב מיטיב, כי בעולם הבא נבין שהכל טוב. אז אם באמת הרע הוא בכל טוב, גם עכשיו הטוב מיטיב? לא, כי עכשיו מרגישים הרע שקורה דבר רע, וברכה על פי הרגש. דוגמה, נותנים לילד לחם, לא טעים, מוכרים לו שוקולד, לא מספיק שוקולד. צריך למרוח לחם על השוקולד. זאת אומרת, סנטימטר לחם ורוב שוקולד. פטנט. לוקחים לחם, מפוררים, שמים קצת שוקולד, כדור. זה טעים. אבל בשביל זה בדיוק כמו הלחם. אבל זה לא נראה בין אבלכם, זה לא אותה הרגשה. ברכה, מזונות, זה גמרא. כי אין לזה צורה של נהמה, צורת לחם. הולכים על פי הרגשה. אומר רב סיבה, בעולמנו הרגשה היא שאיש שווה יותר מאישה. ככה זה הרגשה. מברכים על פי הרגשה. גם אם ההרגשה הזאת לא נכונה, ולכן ההרגשה היא כזאת, אבל בי שהיא מוטעת. תירוש שלישי, שרבי קלונימוס בן קלונימוס, אחד מהראשונים, מובא בסוף הספר שלי, נשים שמחות. הוא אומר, איי, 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 ארוך, ארוך, שיר, אם הייתי אישה, איך היה נעים, איך זה נעים להיות נערה, לסרוג, לרוב, לדבר עם חברות, לאור הירח, אחר הייתי מתרתן, וזה בחור נחמד, היה דואג לי, יש פה הספר הזה, חובר צנה, היה דואג לי, מטפל בי, קונה לי דברים, וזה וזה, אוי נעים. רבי קלונימוס בן קלונימוס, אחד הראשונים. מצא אישה מצא טוב, כמה לקה באצבע וכמה בחרפה יסבע, אשר במטבע זכרים הוטבע. נסחף השדהו, טוב ישראל עושה, אילו בראני, אומן שעשאני, אישה הגונה, היום הייתי חכמת לב ובעלת בינה, בידיה תבו, אני וראותיי מחזיקות בפלך, מוזרות בלבנה,
מספרות זו עם זו, פעם באור, פעם באפלה, דברי הימים והבלי התפילות. אולי כי חכמתי ביותר מהתביעה ואמרתי, אשראי לדעת מעשה פשטים, שריקות ואורגים חורחי, שפת כוס ופיתורי ציצים, קרובים ותימורות וכל הנמילה, מעלייתה, צבע רקמתיים ומחתה בתלמיותה, ולתי מזומנות, כדרך, הנשים כמספרת הבנות, בתוך האפר, השכבה בין שפתיים, מקום, בין שפתיים, מקום שפיטת הקדרות, בין תנור וקיריים, חוטבה עצים וחוטה בגחלים, ותואמת מיני תבשילים, ולמועדים ולרגלים, הנזם על הפי והגילים, את הטוף בידי מנענעים וצלצים. ולקץ ימין, בהגיע פרקי ומזלי, בחור וטוב יעלה לגורלי. יאהבין, יאהבני אישי, ישיבני בקתדרה, יעדה עדי זהב על מעילי, ונטיפות ושירות גם כל חלי, וביום מועד, בעידן חדווה, נסעת קלה, ובשבוע בן, תרבה שמחתי לגילי, ויה כי רעב, יאכילני פת המילה, ולצמאי, ישקני יין גורדלי, או יין חרבלי. חוק ומוסר ויפרע, ועונתי ויגרע, שבת בשבתו וחודש וחודשו, עליי יניח צדיק ראשו, שלוש אלה יעשה לי, כמצוות שוכן מעונה, שער כסות ועונה, וגם אני, שלוש כנגד שלוש, אשמור וקים, שלושה המה לא נפלו ממני ולא חוקים, דם ואש וחלת לחם. מה נמרצו שלושתם? מנופת ערבו מדבש מתוקים. עליהם אין להוסיף מספר ומניין, אין לשאול אחריהם, הננשי במאי זכיין. אבינו שבשמיים, שעשית ניסים לבותינו באש ובמים, הפכת אור כסדים לבל תשרוף בחומה, והפכת דינה במאי אימה, והפכת מתן החש לעיני אלפי רבבן, והפכת יד התורה הלבן, והפכת ים סוף ליבשה, וקרקע ירדן ארץ נגובה וקשה, ההופכי צור המגיים, אגמיים, חלמיש למים ומים, מי ייתן? ותהפכני מזכר לנקבה. אילו זכיתי לכך, כמה חננת לי טובה, גברת הבית הייתי, וחניתי לביתי מצבא. אבל מה אדבר? ומה אומר? למה אבכה? ולמה אתמרמר? אם אבי שבשמיים גזר עליי, ונתן לי מום קבוע, אי אפשר לסירו מעליי. והדאגה במה שאי אפשר, כאב אנוש וחבל, לא יועילו בה תזכורים של הבל. אמרתי, אסב ואסבול, עד אגבה ואבול. אחרי שכך למדתי מפי השבועה, שמברכים על הטובה ועל הרעה, אברך בקול נמוך בשפה חלושה, ברוך אתה השם שלא עשה נישה, וברכה על הרעה. העיקרון ברור. אני לא מדבר עם כבר. מה אומר הרב נפרד שמסביר שאת הולכת בבית הגבוהה וגם האישה כל הנפלות שלה זה בגלל שהיא נגשת להם בנגד החומר, זה פחות מעצמו. המהר"ל אומר שהאישה היא חומרית לעומת הגבר, אבל זה לא חומרי במובן של העברית המודרנית, זה חומרי במובן של מושגים האריסטוטליים, חומר וצורה. הצורה מטביעה צורה על החומר. החומר זה כוח הקליטה. האישה היא קולטת יותר מהאיש. האיש משהו סתום אצל הבן אדם. אדם מלמד בישיבה תיכונית, מהר מאוד הוא צריך טיפול פסיכיאטרי. הוא מלמד באולפנה, מבינות בחמש דקות. אותו דבר, ישיבה ומדרשה. זה לא מה משהו
תקוע. מתביישים, אה? אבל עבוד. שברכו על הרעה. זה גם מוסבר בעולת ראייה שהאישה היא יותר חומרית. כלומר, כוח קליטה יותר גדול. אקטיבי, פסיבי, זה הכוונה. אבל נעיין במערד. דרוש על התורה. דיבור מתחיל בחודש השביעי, בחודש השלישי. כה תאמר לבית יעקב, וכה תגיד לישראל. קודם נשים בית יעקב, אחר כך גברים. הוא מסביר שם המערד. שנשים לא נצטבו על התורה, כי ממילא הם כאלה. וכל הנוטה אל הדבר, הוא אומר, בקל ישיגהו. היא לא צריכה. נשים במי זכיין, במי זוכות, שמחכות לילדים, שבגן מביאים אותו לתלמוד תורה, וזה תורה, מחכות לבעליהם. מה, זה, שיקנו שעון. לא. הנשים מעוררות אצל הגברים ואצל הילדים חשק ללמוד תורה. החשק, אומר המהר"ל, התשוקה זה אצלה, ומי שמבצע זה איש. אז המהר"ל, למד מהר"ל, זה בסדר. אומר ראש מפורש, הגבר, מה אתה זכה יותר מהנקבה? אז גבר? אני רוצה להזכיר את זה, אבל שמעת הזכר יותר מהנקבה, לפעמים. זכה? שמעת הזכר? מעלת הזכר יותר מנקיבה במובן א', וזכר נקיבה במובן ב', כדרכו של המהר"ל. מצד מה? במאמר הזה הזכר, במאמר אחר הוא אומר הנקיבה. זה מורכב, זה מחלוקת. מי שווה יותר? ילד או ילדה? מחלוקת בכיתה א', מחלוקת הפוסקים. הבנים אומרים מי שווה יותר? בנים? והבנות אומרות, הבנות קופצות בחבל והבנים הם זבל. זה מחלוקת הפוסקים. כיוון שהמחלוקת הזאת לא הוכרעה, כדאי לעשות פשרה. איך עושים פשרה? מתחתנים. אז יש גם זה, לא, זה לא פשרה, זה חומרה. מחמירים. טוב, מזל טוב, מזל טוב.